nous va pouvoir aller contre 1000 fois. אני מעביר לכם אותם ואתם גם אחראים להוציא אותם החוצה. בצלחת? בצלחת, אוקיי? בבקשה. כדי לפתוח מסעדה מחדש, אתה מדבר על עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפי שקלים, של להחזיר ציוד, להחזיר עובדים, לקנות דברים מחדש, וזה תמיד מרגיש כאילו זה משהו זמני, זה לא משהו שקבוע, מה שהרגשנו כל הזמן. הרי אתה בא, פותח מסעדה, הצפי שלך זה לעבוד. כאן הצפי שלנו זה לעבוד, אבל עם המון סימני שאלה. שזה מכניס אותנו לפחד ואיזשהו חשש ששוב פעם נסגור את המסעדה. ואם הפעם נסגור את המסעדה, קל וחומר שלא נצליח לפתוח אותה מחדש. תהיה מצוקה לא קטנה של כוח אדם, של אנשים שעדיין נשארים בחל"ת ולא רוצים לחזור לעבוד, שיותר נוח להם לא לחזור לעבוד. זה יהיה גולת הכותרת, הממשלה תצטרך לפתור את הדבר הזה. חוץ מזה, הנהלים של התו הירוק, צריך לראות באמת בפועל איך זה קורה. אני לא מדבר על לשמור על הנהלים, לשמור על הנהלים צריך, אבל צריך לראות כמה כוח אדם צריך לשים כדי לאכוף את הנהלים, כדי לדאוג שהדברים האלה קורים. זה לא פשוט, אבל זה עדיף מלהיות סגור. אני מאוד שמח שפתחנו.